הקליפות יונקות מההסתרה. מה זה אומר? זה ביטוי מהקבלה שאומר שככל שאנחנו מסתירים, ככל שאנחנו לא מביאים אותנו ולא מביאים לידי ביטוי את האמת שבנו, דיברתי על אמת אנושית ומשם מתגלה האמת הרוחנית, העמוקה, החיבור לאלוהות. אז ככל שאנחנו רחוקים מהדבר הזה ואנחנו כל הזמן בהסתרה, בעצם השכבות, אותן שכבות הגנה שנוצרו בנו, דרך התנהגויות שהפכו לדפוסים ומנגנוני הגנה מפוארים שכל אחד מאיתנו בנה לעצמו בצורה לא מודעת כמובן, הדבר הזה בעצם, השכבות האלה מתעבות ככל שאנחנו בהסתרה. מה פותר את הדבר הזה? מקום שבו יש הסכמה בזוגיות, מקום שיש בו הסכמה של שני בני הזוג, להתחיל להסיר מהשריון. למה בעצם? כדי להתקרב לאמת. רק דרך גילוי האמת ורק דרך חיים מתוך אמת, אתם בעצם מוצאים את השקט, את השלווה, את הנינוחות, את כל מה שכל אחד מכם רוצה, גם עבור עצמו וגם עבור הזוגיות שלכם. אז זאת עבודה משותפת הכי משתלמת שיכולה להיות לדעתי.